הכותרת קצת צרה לי מדי, אין לה את האובי היפה. אז אני מסמן אותה. האמת היא, למדנו שאפשר לסמן אותה כאן בשוליים. ואני רוצה להגדיל אותה יותר. אז כאן יש לי את האפשרות הזאת, at least. ואת האפשרות השנייה זה בדיוק, exactly. אז כרגע הוא אומר כך וכך מילימטר. ככל שאני אעלה אותה, אנחנו נראה לאט לאט שהכותרת באמת גדלה, וכרגע היא באמת מופיעה בצורה מכובדת. אנחנו מכירים את הימין, שמאל, מרכז, את האפשרות הזאת. אבל כאן למה? כאן בצד, יש לי את אותו דבר גם בצורה אנכית. יש מרכז אנכי, יש תחתון אנכי, ויש מתיחה, במידה אנחנו כותבים כמה שורות, אז הוא שם אותו בדיוק במקום. אז בואו נשים אותו באמצע בצורה שכזאת, ותראו באמת איזה כותרת יפה, יכלנו לייצר כאן הרבה יותר גדולה והרבה יותר ברורה. עוד דוגמה אחת נחמדה, אם אני לוקח כאן את התאים האלה בצורה שכזאת, ואני ממזג אותם, הנה כאן באפשרות הזאת, אנחנו יכולים גם לכתוב כאן להלן כותרת. במקרה שכזה, אנחנו יכולים כאן נסמן את התא עצמו, אז אנחנו יכולים כאן לכתוב את הטקסט, רואים גם בקצורה אנכית, בכל מיני צורות שכאלה. והאפשרות הזאת שכך דיברנו, המרכז האופקי והאנכי האלה, יכולים באמת להיות כאן בצורה יפה, מעין כותרת של כמה שורות, במיוחד אם התא עצמו הוא גם תא הרבה יותר צר, בצורה שכזאת, אז הכותרת כאן, יש לה משמעות בצורה, על שליטה כאילו על כל השורות שנמצאת לצידם. איך הצלחתי להכניס את התמונות האלה בצורה כל כך יפה לתוך התאים עצמם? אתם לא עושים את זה סתם לידי להתמקם בתא ולהכניס לכאן תמונה. לא כך. אנחנו עומדים מחוץ לטבלה, הולכים לאפשרות File Place, ומראים לו כאן את אחד המוצרים בחוץ, מסמנים לו את התמונה שאתם רוצים. אם אני אגרור, יש לכם פה את הנקודה הכחולה, אם אני אגרור אותה פנימה, היא למעשה תהיה משוייכת למקום הזה כאן, אבל תישאר במקומה שלה, כאן עם האנקר הזה, עם העוגן. במקרה הזה, כל תזוזה של הטבלה היא יזוז, אבל תמיד ישמור על המרווח הזה. בואו נתחרט. אתם עושים את זה עם שיפט. שיפט לחוץ, ועכשיו גוררים את הכחול הזה לכאן, ואז השיפט גרם לו להיכנס פנימה, וזה הופך להיות חלק בלתי נפרד מהתא עצמו. כרגע, בצורה שכזאת, כל תזוזה של הטבלה, התמונות ששמתי כאן, הן הופכות להיות חלק בלתי נפרד ממנו.